אוקיי, בשיעור שעבר התחלנו בניסיון להפוך את אוסף הקוסטים. יש לזה משהו בעיתון? אוקיי, לא, בסדר, רציתי רק לדעת, כי אחרת הייתי חוסך את זה. את אוסף הקוסטים לחבורה. ניסינו להכפיל קוסטים, ראינו שזה לא כל כך מוצלח, כי לא תמיד, אם אני מכפיל... קוסטים, לקוסט יש הרבה שמות. זה תלוי במייצג שלו. למשל, שאתם לוקחים את השלמים ובתור חבורה ותת חבורה בתור הכפולות של 5, אז לקוסט של 7 ולקוסט של 12 הם אותו דבר, רק יש להם שמות אחרים. ומתברר שההגדרה שעשינו על קוסטים תלויה בשם. אלא אם כן, קורה משהו. אז מצאנו תנאי הכרחי לכך שזה לא יקרה, וזה מה שקראנו תת חבורה נורמלית. היו לנו כמה הגדרות לזה, היה לנו משפט שאמר שההגדרה הייתה שתת חבורה היא נורמלית, אם יחד עם כל איבר בה, היא כוללת גם את כל הצמודים שלה. וההגדרה השקולה הייתה שכל קוסט ימני שווה גם לקוסט השמאלי עם אותו מייצג. HX שווה ל-XH לכל X, אם H היא תת חבורה. עכשיו אני רוצה להראות לכם שזה גם תנאי מספיק, ואם התת חבורה היא נורמלית, אז באמת אפשר לעשות אוסף הקוסטים, בוקר טוב, אוסף הקוסטים, חבורה. זה לא תת חבורה, זה יצורים אחרים. אז הנה הגדרה. אז יש לי G חבורה, ו-N תת חבורה נורמלית ב-G. ככה סימנו את זה, זוכרים? זוכרים? אני שואל אתכם לא רק אם אתם זוכרים, אלא אם באמת עשיתי את זה. אוקיי. נסמן ב-G מעל N את אוסף הקוסטים. אני יכול לכתוב ימנים או שמאלים, אבל זה אותו דבר, כי התת חבורה נורמלית, אז זה אותו אוסף. של N ב-G. ועכשיו המשפט, שהוא לא קשה להוכחה, אבל יש בו כל מיני פרטים, שאומר שהאוסף הזה הוא חבורה, ביחס לכפל קוסטים שניסינו להגדיר בשיעור שעבר. במפורש, הנה מה שהמשפט אומר. שוב יש לי G חבורה, ו-N תת חבורה נורמלית. לכל שני קוסטים NA ו-NB נגדיר כפל NA כפול NB שווה לקוסט של AB. אוקיי? אז כפל זה מוגדר היטב, שפירושו, אם תיקחו שם אחר ל-NA ושם אחר ל-NB, התוצאה תצא אותו דבר, ו-G מעל N, שזה אוסף הקוסטים, היא חבורה ביחס לכפל הזה. עוד כמה פרטים, עוד שני פרטים בקשר לחבורה הזאת. היחידה של G מעל N, תזכרו, זה אוסף קוסטים, זה אוסף של קבוצות. אז היחידה זה הקוסט של היחידה, שזה N, או שאם אתם רוצים N כפול 1, אבל זה אותו דבר. אנחנו יודעים שקוסט שווה ל-N, כאשר הנציג פה נמצא בתוך N, וההופכי של איזשהו איבר, של הקוסט הזה, הוא הקוסט של ההופכי. אוקיי? אז עכשיו הוכחה. אז קודם כל נוכיח שההגדרה היא בסדר, אוקיי? נוכיח שההגדרה של הכפל לא תלויה במייצגים. זה פירושו הגדרה טובה.
אז מה אנחנו צריכים לקחת? ניקח כוסת ונכתוב אותו בשני אופנים. עם נציג A ונציג A1. וניקח עוד כוסת ונכתוב גם אותו בשני אופנים. עכשיו, כשאני מכפיל את זה בזה, התוצאה היא הכוסת של AB, נכון? וכשאני מכפיל את זה בזה, התוצאה היא הכוסת של A1B1. אז מה אני צריך להוכיח? צריכים להוכיח שכשאני מכפיל את זה בזה, שזה NAB, אני מקבל אותו דבר כמו להכפיל את זה בזה, כי זה לא שווה לזה וזה שווה לזה. אנחנו ראינו בדוגמאות בשיעור שעבר שאם התת חבורה היא לא נורמלית, אז זה לא קורה. אז זה מה שאני צריך להוכיח. אוקיי? עכשיו אני אשתמש בהגדרה השקולה של תת חבורה נורמלית, שהוכחנו אותה, שלהיות תת חבורה נורמלית פירושה שהכוסתים הימניים שווים לכוסתים השמאליים. מה הבעיה? אתה נראה מוטרד. אוקיי, אז בוא נסתכל על NAB. תסתכלו על הכוסת NA. אתם מסכימים איתי שזה שווה לכוסת NA1? NA שווה ל-NA1, זה כתוב שם, נכון? עכשיו אני רוצה להדביק גם פה אחד, נכון? עכשיו הייתי יכול להדביק פה אחד אם לא היה לי את זה, נכון? אז בואו נסלק את זה. זה שווה ל-A1NB. אוקיי? כי הכוסת NA1 שווה לכוסת A1N. כי אין לי תת חבורה נורמלית. עכשיו אני יכול לכתוב את ה-A1 והכוסת NB זה הכוסת NB1. ועכשיו אני שוב פעם יכול לקחת את הכוסת AN1, A1N ולכתוב NA1 וה-B1 היה פה מקודם. אוקיי. אז זה מה שאנחנו רצינו להוכיח בקשר להגדרה. עכשיו נראה ש-G מעל N היא חבורה. קודם כל, הגדרה של הכפל הייתה שמכפלה של קוסטים היא קוסט, נכון? זאת אומרת, לפי ההגדרה, הקבוצה היא סגורה. לפי הגדרת הכפל, GN סגורה. שההגדרה הייתה לקחת קוסט, לכפיל בקוסט ולקבל קוסט. עכשיו, אסוציאטיביות היא נובעת מהאסוציאטיביות שיש ב-G עצמה, כי אם אתם לוקחים NA מוכפל ב-N BNC, אז זה שווה ל-NA, NB כפול NC זה NBC, וזה שווה, הקוסט של אחד כפול קוסט של אחר זה קוסט של מכפלתם. עכשיו פה יש לי אסוציאטיביות, בתוך החבורה G יש לי אסוציאטיביות, ו-A, B ו-C אני לוקח אותה מתוך G. אז זה שווה ל-N, A, B, C. ואז זה שווה ל-N, A, B, N, C. מפני ש... אם תכפילו את זה, איך מכפילים את זה? בדיוק כך. וזה שווה ל-N, A, N, B, כפול N, C. הראשון זה N, A, N, B, והשני זה N, C. זאת אומרת, יש אסוציאטיביות בגלל האסוציאטיביות בחבורה עצמה. בסדר? עכשיו, יחידה, כבר הצהרנו מה היא, וזה לא קשה לראות שאם אתם לוקחים NA כפול N1, אתם מקבלים את NA1, שזה NA, וגם בכיוון ההפוך, N1, אני לא כותב פה את האחד, אבל הוא פה. N כפול NA שווה ל-N של 1 כפול A, שזה NA. זאת אומרת, הדבר הזה N, או N1 אם אתם רוצים, שמכפילים אותו, בכל דבר נשאר הדבר. זאת אומרת, הוא לא מזיק בכפל. והופכי, גם זה אנחנו יודעים מהו, אנחנו צריכים לקחת איבר, ולהכפיל אותו בזה שטוען להיות הופכי, וזה כמובן יוצא היחידה, נכון? גם כך וגם כך. זה שווה ל-N, A, A במינוס 1, שזה N1, וזה שווה ל-N, A מינוס 1, A, שזה N1.
אז הנה יש לנו חבורה. אתם יכולים לראות גם שאם החבורה G הייתה קומוטטיבית, אז גם G מעל N היא קומוטטיבית. אוקיי, וזה אולי נראה אחר כך. אז הנה יש לנו חבורה. שם? רק שנייה, G מעל N נקראת חבורת המנה מעל N. אפשר לשלוח, מה הבעיה עם הסוציאטיביות? בשורה התחתונה, אפשר לחזור לכאן? לא רואים אותי פה, אפשר לחזור לכאן למסך הזה? כנראה לא מקשיבים לי. יופי, תודה. כאן, כן. מה הבעיה עם זה? אתה רוצה לשאול שאלה? מצטער, תחזרו ללוח. אוקיי, זה נקרא חבורת המנה. הערה, עם G ו-N, עם G סופית, אז מספר האיברים בחבורת המנה זה מספר האיברים ב-G חלקי מספר האיברים ב-N. זה בדיוק מה שמשפט לגרנג' אמר, נכון? כי מה זה G מעל N? זה לא חשוב אם אני כותב את זה כך או עם קו נטוי, זה אותו דבר כמו זה. מספר האיברים פה זה מספר הקוסטים, ומספר הקוסטים היה מספר האיברים בחבורה חלקי מספר האיברים בתת חבורה. אוקיי. אני רוצה להראות כמה דוגמאות. אנחנו ראינו, אני רוצה לקשר בין דוגמאות שראינו אחרי שהגדרנו תת חבורה נורמלית, אז אנחנו נצטרך לזכר בכמה דברים שראינו שם, זה לא מנקה כל כך. אני אסתכל על דוגמאות. הדוגמה הראשונה, אנחנו ראינו כבר שהחבורה הזאת SLNF, שזה תת החבורה של כל המטריצות N על N עם איברים ב-F, עם דטרמיננטה 1, ראינו שהיא תת חבורה נורמלית באוסף כל המטריצות ההפיכות מאותו גודל, מאותו שדה. ושוב, להגיד שראינו, זה אפשר לחשוב שעשינו הרבה עבודה. בסך הכל, מטריצה שצמודה למטריצה עם דטרמיננטה 1, בשפה של אלגברה לינארית, זה מטריצה שדומה למטריצה עם דטרמיננטה 1, ולכן היא גם כן עם דטרמיננטה 1. עכשיו, ראינו עוד דבר, ראינו גם מי הם הקוסטים של התת חבורה הזאת כאן. כל קוסט מורכב בדיוק מכל המטריצות עם דטרמיננטה זהה. יש לכם קוסט של המטריצות עם דטרמיננטה 8, קוסט של המטריצות עם דטרמיננטה 1 חלקי E בחזקת פאי שורש לוג של 2. כל מספר יש לכם, עכשיו זה כמובן אם ה-R הזה הוא, אם ה-F הזה הוא ממשי. אם ה-F הוא דבר אחר, כל איבר בשדה יכול להיות דטרמיננטה של איזושהי מטריצה, נכון? אתם מסכים איתי שכל איבר בשדה הוא דטרמיננטה של מטריצה? קחו אחד עם באלכסון שאחד מהם הוא המספר שבחרתם, והדטרמיננטה של המטריצה הזאת היא תהיה מה שאתם רוצים. אוקיי? עכשיו, כשאתם מכפילים קוסטים, אז N, מה זה NA? נקרא לזה N, כדי שאני לא רוצה לכתוב את זה. זה, בכל המטריצות, עם דטרמיננטה כמו הדטרמיננטה של A. אוקיי? ואם אתם לוקחים NB, אז זה כל המטריצות עם דטרמיננטה כמו של B. ואז מה זה NAB? NAB זה כל המטריצות עם דטרמיננטה AB.
אז אתם רואים, כשאתם עושים את הכפל פה, אתם מכפילים מטריצות, שזה פעולה מורכבת. כשאתם עושים את הכפל במנה, כשאתם מכפילים קוסטים, אתם מכפילים בעצם מספרים. אוקיי. אתם מסכימים איתי ש-NANB שווה ל-NBNA? כי מה... אוקיי. מה זה NBA? בואו נרשום את זה. מה N? מה זה NB כפול NA? זה NBA, שזה כל המטריצות עם דטרמיננטה שווה לדטרמיננטה של BA, ואנחנו יודעים שהדטרמיננטה של AB ושל BA זה אותו דבר, כי הדטרמיננטה זה פשוט מכפילת הדטרמיננטות, שזה שווה לדטרמיננטה של AB. זאת אומרת, NAB ו-NBA זה אותו דבר, אוקיי? כל מה שאני רוצה לומר פה, שיש לנו פה חבורה שהיא לא קומוטטיבית, נכון? המנה שלה היא כן קומוטטיבית. זה יכול לקרות. אוקיי? מה זה... באותה דוגמה, NA במינוס 1. זה כל המטריצות עם דטרמיננטה של... הדטרמיננטה צריכה להיות שווה לדטרמיננטה של A במינוס 1, שזה 1 חלקי הדטרמיננטה של A. אתם רואים שבחבורת המנה הזאת, כל מה שאנחנו עושים, עושים חשבון של דטרמיננטות שהם מספרים. נראה דוגמה שנייה. עכשיו, אנחנו נראה קשר מדויק בין... תראו, ההרגשה פה שכשאנחנו עושים את המנה, כל מה שאנחנו מכפילים זה איברים בשדה. ה-N הזה הוא סתם סמל שאנחנו כותבים בכל מקום, ומה שאנחנו עושים זה כפל במייצגים. יש לי משהו עם דטרמיננטה 8, כפול משהו עם דטרמיננטה 50, אז... אני מקבל את כל האוסף של דטרמיננטה 400, אוקיי? ואם יש לי קוסט שהדטרמיננטה שלו, קוסט של כל המטריצות עם דטרמיננטה 20, אז ההופכית שלו זה קוסט שכל הדטרמיננטה זה 1 חלקי 20. אז אני אומר את המילה קוסט, ובסופו של דבר אני מכפיל מספרים, מכפיל איברים בשדה. ואת הקשר בין החבורת מונה הזאת לשדה אנחנו נראה בשיעור הבא. השיעור הבא יכול להיות עוד היום. אם לא, יש לנו עוד שיעור השבוע. שני ימי חמישי השבוע. עכשיו, עוד דוגמה. ניקח בתור G את חבורת השלמים, ובתור N את הכפולות של איזשהו K. חבורה ציקלית הנוצרת על ידי K. אתם זוכרים? ראינו שבחבורה G, שיש שלמים, כל תת חבורה היא כפולות של איזשהו איבר, ובמקרה הזה כפולות של K. לפעמים מסמנים את זה גם בתרגילים שלנו בסוגריים עגולים, יש לזה סיבות, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, יש סיבות גם לסמן את זה ככה וגם לסמן בעיגולים. אנחנו ראינו מה זה הקוסטים. אנחנו ראינו בדיוק מי זה הקוסטים של התת חבורה הזאת. כל קוסט זה קבוצה שמכילה מה? שמכילה... את כל האיברים שיש להם אותה שארית בחלוקה ל-K. זאת אומרת, הקוסט זה אוסף של קבוצות, שהקבוצה הראשונה זה כל המספרים מהצורה MK. אוקיי, כל הכפולות, K הוא קבוע ו-M, אולי נרשום את זה, M רץ על... זה קבוצה של קבוצות. הקוסט הראשון, זה הקוסט שרשמתי ראשון, זה הקוסט של כל הכפולות של K. הקוסט השני זה כל אלה שמשאירים שארית אחת בכפולה, בחלוקה ל-K. אחר כך יש לנו את הקוסט של כל אלה שמשאירים שארית שתיים בחלוקה ל-K. עד שאני מגיע לקוסט של כל אלה שמשאירים שארית
מינוס 1 או K מינוס 1, שזה השארית האחרונה האפשרית, יש לי פה קבוצה של קבוצות, וזאת היא חבורת המנה. אלה כל הקוסטים, זה כבר ראינו. אוקיי? עכשיו, הפעולה היא פעולת חיבור, אז אם אני לוקח קוסט, נגיד אני לוקח את הקוסט של אלה, אוקיי, אני רוצה רק לכתוב את הדבר הזה, הקבוצה הזאת היא MK ועוד I, M שייך ל-Z, זה בדיוק התת חבורה שלנו ועוד I, נכון? הקוסט הזה זה בדיוק הקוסט הזה זה בדיוק התת חבורה, נכון? הכפולות של K. אוקיי? הכפולות של K רשומות פה. זה לקחת את הקוסט הזה ולהוסיף לו 1. זה לקחת לקוסט הזה ולהוסיף לכל איבר 2. אז אלה הקוסטים שלנו. עכשיו, איך אנחנו מחברים קוסטים? שוב, המילה, אני מסתמש פה בחיבור, כי החבורה Z היא חבורה קומוטטיבית מלכתחילה. שוב פעם אני יכול לומר שראינו שה-N הזאת היא נורמלית, אבל בחבורה אבלית ראינו שכל תת חבורה היא נורמלית, נכון? אם כל האיברים מתחלפים, אז ודאי שגם כל קוסט ימני יהיה שווה לקוסט שמאלי, צמוד של כל איבר זה הוא עצמו. A מינוס 1 BA זה תמיד B. אז למשל, אם אני לוקח את N פלוס אלפא פלוס N פלוס בטא, אז זה יהיה שווה ל-N פלוס אלפא פלוס בטא, אבל לא אלפא פלוס, מודולו K, נכון? אתם לא מאמינים, נגיד שניקח K שווה 7. אז N ועוד 4 פלוס N ועוד 5 זה N ועוד 9, אבל N ועוד 9, כל אלה שמשאירים שארית 9 זה אלה שמשאירים שארית 2, זה אותו דבר, נכון? אז בעצם מה שאני עושה פה, אני אוסף חשבון מודולו K, ותמיד מעתיק איזה N פלוס לפני זה, אוקיי? אז כך ששוב, יש לנו את חבורת השלמים, יש לנו תת חבורה, וחבורת המנה, הפעולות בחבורת המנה זה פשוט הפעולה מודולו K. והקשר המדויק, הקשר המדויק בין חבורת המנה הזאת לבין, יש לנו חבורה שעושה מודולו K, נכון? ZK. אז ההרגשה פה לפחות, שכשאני עושה פה את החיבור, אני כותב 4 ועוד 5 שווה 2, זה מה שעשיתי פה, נכון? אז בעצם אני עושה את החיבור ב-ZK, או במקרה הזה ב-Z7. רק אני מקשט את זה עם N פלוס בכל מקום. הקשר המדויק בין חבורת המנה לבין Z7 במקרה הזה, יתברר עוד מעט. עוד מעט, יכול להיות היום, יכול להיות יום חמישי, אבל לא מאוחר מיום חמישי. אוקיי, עכשיו יש הרבה קשרים בין חבורות ותת חבורות בחבורה המקורית וחבורת המנה. יש לנו עכשיו משפט מאוד לא מעניין על חבורות מנה, אבל לא כל דבר מעניין. אז הנה משפט. יש לי ככה, G חבורה, אלה הנתונים שלנו, למה עשיתי פה פסיק, אני לא יודע. H תת חבורה של G לאו דווקא נורמלית. N תת חבורה נורמלית של G. ו-A סתם תת קבוצה שמכילה את N. אז הנה המרכיבים שלנו. תיאבון. יש לנו חבורה, יש לנו תת חבורה, יש לנו עוד תת חבורה אחרת שהיא נורמלית, ותת קבוצה שמכילה את N. אוקיי? עכשיו יש לנו כאן שישה חלקים. א', הדבר הזה, NH, שווה ל-HN, וזאת היא תת חבורה.
אתם זוכרים שאלנו משפט שאומר שמתי מכפלה של שתי תת חבורות זה תת חבורה? מתי המכפלה של חבורה A בחבורה B זה תת חבורה? אם ורק אם AB שווה ל-BA. זוכרים כזה דבר? אם אחת מהתת חבורות היא נורמלית, זה תמיד מתקיים. תת חבורה נורמלית כפול תת חבורה אחרת, זה תמיד תת חבורה. בית, אם גם H נורמלית ב-G, אנחנו מניחים שאין נורמלית ב-G. אם גם H נורמלית ב-G, אז החיתוך, H חיתוך N, גם, שאנחנו יודעים שזה תת חבורה, גם הוא נורמלית ב-G, והחבורה החדשה שעכשיו ראינו, NH, גם היא נורמלית ב-G. זאת אומרת, אם יש לכם שתי תת חבורות נורמליות, אז מכפלתם וחיתוכם זה תת חבורה נורמלית. ג', הקבוצה הזאת A, יכול להיות שהיא תת חבורה, מתי היא תת חבורה של G? אם ורק אם A מעל N היא תת חבורה של G מעל N. אם יש לכם תת חבורה שמכילה את N, אז A מעל N, מה זה A מעל N? כמו שהגדרנו G מעל N, זה כל הקוסטים של N ב-A. אוקיי? אז זאת היא תת חבורה, אם ורק אם מה שהיה למעלה זה תת חבורה. אז אנחנו מספר עכשיו ד', נכון? ד', A היא תת חבורה נורמלית ב-G, אם ורק אם המנה שלה היא תת חבורה נורמלית ב-G מעל N. Okay. A. אני מסתכל על HN חלקי N. אוקיי? מה זה? זאת היא תת חבורה, ראינו בחלק א', והיא מכילה את N. אז אלה כל הקוסטים של N, היא מייצגים פה. אוקיי? אז זה שווה, חלק במשפט אומר, זה לקחת מייצגים ב-H רק, לא בתוך N. NH, H ב-H. שוב, ההגדרה אומרת, קחו את כל הקוסטים של N, כשהמייצגים נמצאים פה. והמשפט אומר, מספיק לקחת את המייצגים פה ותקבלו כבר את כל המנות האלה. ואם G סופית, אז אנחנו יודעים את הסדר של הדבר הזה. אוקיי, אז NH חלקי H שווה ל-N חלקי N חיתוך H. זה כבר משפט שהיה לנו. אוקיי? היה לנו שזה כפול זה שווה, אני אזכיר את זה בהוכחה. ואחרון, עם G סופית, ואני לוקח איבר G ב-G, אז הסדר של הקוסט מחלק את הסדר של G. יש לכם קוסט שבחבורת המנה הסדר שלו 10, אז לא יכול להיות שהמייצג הוא מסדר 11. הוא צריך להיות כפולה של 10. רציתי לרשום עוד חלק אחד שאומר, נגיד, שאם G, אפשר הרבה תכונות כאלה למצוא. למשל, אם G היא אבלית, גם G מעל N תהיה אבלית. אוקיי? בואו נעשה את זה בעל פה. אתם לוקחים קוסט NA כפול NB, זה שווה לקוסט של AB, אבל אם G אבלית, אז AB שווה ל-BA, ואז יש לכם את הקוסט של B כפול הקוסט של A. אז בואו נרשום מוכחה עכשיו. א', אני רוצה להוכיח ש-NH שווה ל-HN, זה תת חבורה. אז מספיק להוכיח ש... אוקיי, מספיק להוכיח
את השוויון הזה, ש-HN שווה ל-NH. מפני שזה כבר, היה לנו משפט שאומר שזה גורר שזה תת חבורה. זוכרים כזה דבר? בתספורת הקודמת שלך. כן. אוקיי. אני מקווה שלא גילחו יותר מה... ואני עשיתי. לבד? אוקיי. קיצור, היה לנו משפט שאומר, A תת חבורה, B תת חבורה, מכפלתם תת חבורה, אם ורק אם AB שווה ל-BA. אז אם אני אראה לכם שזה קיים, אז זה תת חבורה. אז אני אראה, בואו נראה החלה בשני כיוונים. אז תמיד אני לוקח פה N ב-N ו-H ב-H, אוקיי? איברי NH זה כל האיברים ב-N כפול כל האיברים ב-H, ואיברי HN זה כל האיברים ב-H כפול כל האיברים ב-N. אז עכשיו נעשה פה שני קווים. ניקח HN. אני רוצה, הוא נמצא פה, נכון? אני רוצה לראות שהוא גם נמצא פה. אז אני אכתוב את זה ככה, אני אכתוב H, N, H במינוס 1, כפול H, ואף אחד לא יתנגד לזה, נכון? אבל עכשיו תראו, החבורה N היא תת חבורה נורמלית, נכון? תת חבורה נורמלית, אם ה-N נמצא שם, גם זה נמצא שם, נכון? זאת הייתה הגדרה. תת חבורה נורמלית היא תת חבורה שאם יש שם איבר, אז כל צמוד גם כן נמצא פה. אז זה נמצא ב-N, אז כל העסק הזה נמצא ב-NH. Okay? ובכיוון השני אותו סיפור. אולי רק נכתוב פה עוד דבר אחד, סליחה שאני מטרטר אותך. לכן, HN נמצא ב-HN. מה עשיתי? זה ודאי נכון. אבל בשביל זה לא צריך לבוא לטכניון. תודה. עכשיו אנחנו רוצים להראות החלה הפוכה, אנחנו רוצים להראות ש-NH נמצא ב-HN. אז בואו ניקח N כפול H, ואני רוצה להראות שאפשר לכתוב את זה כמשהו ב-H כפול משהו ב-N. אז אפשר לכתוב את זה ככה, H כפול H מינוס 1, NH, נכון? ושוב, כיוון ש-N נורמלית, אז זה שייך ל-N. ואז זה שייך ל-HN. ואז קיבלנו שכל איבר מהצורה משהו מ-N כפול משהו ב-H, הוא אפשר לכתוב אותו כמשהו ב-H כפול משהו ב-N, ולכן יש לנו שוויון. אז זה החלק הראשון. החלק השני, גם כן, זה הכל, זה משפט, החלק הזה אולי יש בו איזה טעם, רק כי המושג של תת חבורה נורמלית הוא חדש, החלק השני מאוד מאוד תרחני, אבל אתה רוצה לשאול שאלה. קצת להחזיר אותנו אחורה, שאתה אומר שהמשפט N כפול H שווה ל-H כפול N, גורר את זה שבתת חבורה. כן. אז מה היו כביכול ש-H ו-N שתי מילים בתת חבורה? יש לך חבורה G. יש לך חבורה G ובתוכם שתי תת חבורות, אוקיי? אם זה שווה לזה, אז AB תהיה חבורה, תת חבורה. וההפך, אם זה תת חבורה, אז AB שווה ל-BA. שוב, זה משפט שהוכחנו כשדיברנו על תת חבורות. מישהו זוכר את זה? אתה כן, אבל מישהו אחר. אוקיי. בסדר. אני לא רוצה הוכחה משפטית, אני רוצה... אוקיי, עכשיו תראו, בואו נוכיח, אנחנו כבר ראינו ש-N חיתוך H ו-HN, ראינו שהן תת חבורות. זה ראינו כשלמדנו שחיתוך של תת חבורות זה תת חבורה,
וזה ראינו היום. אז מה שנשאר להוכיח זה את הנורמליות. נבדוק נורמליות. אז נתחיל ב-HN. אני לוקח G במינוס 1 כפול משהו ב-N כפול משהו ב-H כפול G. כך נראה איבר כללי ב... נכתוב HN, למרות שאנחנו כבר יודעים שזה לא משנה, אבל אם זה לא משנה אז נכתוב ככה. לקחתי איבר פה, הצמדתי אותו לדבר ב-G ואני רוצה להראות שגם הוא נמצא כאן. זה פירושו נורמלית. אז זה שווה ל-G מינוס 1 HG כפול G מינוס 1 NG. מסכימים? זה אוכל את זה. עכשיו גם H וגם N אנחנו מניחים בחלק ב' שהן נורמליות. אז זה שייך ל-H וזה שייך ל-N. אז זה שייך ל-HN. אוקיי? ועכשיו נסתכל על H חיתוך N. וניקח איזשהו A ב-H חיתוך N ו-G מינוס 1, AG, אני רוצה להראות שהוא גם כן נמצא בחיתוך, נכון? G הוא איבר כללי ב-G ואני רוצה להראות שגם זה נמצא בחיתוך. עכשיו, ה-A הזה נמצא ב-N, נכון? אז זה שייך ל-N, כי ה-A שייך ל-N. אבל... ה-A הזה שייך גם ל-H. אז הצמוד הזה שייך ל-H. אז מה אני מסיק מכל זה? ש-G מינוס 1 AG שייך גם ל-H וגם ל-N. או גם ל-N וגם ל-H, איך אתם רוצים, אוקיי? ולכן, H חיתוך N היא תת חבורה נורמלית. עכשיו אנחנו עוברים לחלק ג'. בחלק ג' יש שני כיוונים. יש לי קבוצה, ואני רוצה להראות שהיא תת חבורה, אם ורק אם המנה שלה זה תת חבורה, ולקחתי קבוצה שמכילה את N. אז כיוון ראשון נניח ש-A היא תת חבורה. אני רוצה להוכיח שגם AN תת חבורה של חבורת המנה. אז כמובן שאם אתם מסתכלים על N כפול 1, זה שייך ל-A מעל N, נכון? שוב, מה זה A מעל N? זה כל הקוסטים של N, אם מייצגים ב-A. 1 שייך ל-A, נכון? 1 שייך ל-A, למה? כי A היא תת חבורה. אז זה אומר ש-A מעל N היא קבוצה לא ריקה. עכשיו בואו נבדוק סגירות. ניקח NA ו-NB ב-A מעל N, שהפירוש של זה ש-A ו-B לקוחים איפה? לקוחים A. זה פירוש לקחת איברים במנה הזאת. זה גורר שמה? זה גורר, עכשיו אני מסתכל על NA כפול NB. זה שווה ל-NAB. וגם זה שייך ל-A מעל N, כי AB שייך ל-A, כי A חבורה, תת חבורה. אז יש לי את הסגירות, אז זה הדבר הראשון שהוכחנו שזה לא ריק, הוכחנו סגירות, ועכשיו ניקח A, N, ב-A מעל N, כיוון, שוב פעם, שהפירוש של זה זה ש-A לקוח מ-A, לכן גם A במינוס 1 שייך ל-A,
היא תת חבורה, ולכן NA מינוס 1, שהוא ראינו ההופכי של NA, גם הוא שייך ל-A מעל N. זה אתם מסכימים איתי שהוא שייך ל-N מעל A. אני הפכתי את סדר הקוסטים? לא, בסדר. זה לא משנה, אבל לפעמים אני עושה את זה. זה ראינו שזה נמצא ב-A. אז זה קוסט של N, אם מייצג ב-A. אז זה נמצא כאן. מצד שני ראינו שזה בדיוק ההופכי של הקוסט הזה. הנה, פה עשיתי את זה, אתם רואים? אני כתבתי AN, כשאני כותב AN, אני לא עושה, אין פה שום כוונה נסתרת, אוקיי? תגידו לי את זה. אני, בתוך אותו משפט אני צריך לכתוב, להיות קונסיסטנטי, ולפעמים אני לא. זה לא משנה, זה אותו דבר, NA ו-AN, כשאתה תחבורה היא נורמלית. אז הנה אנחנו מקבלים את ההופכי. אז זה כיוון אחד. אם ה-A היא תת חבורה, אז גם המנה שלה היא תת חבורה. ועכשיו כיוון שני, כיוון שני, נניח ש-A מעל N תת חבורה, ונוכיח שהקבוצה הזאת A הייתה, היא מלכתחילה תת חבורה, היא בהכרח תת חבורה. אז קודם כל, איבר היחידה פה הוא N, נכון? N כפול 1 שייך ל-A מעל N, כי A מעל N תת חבורה. בעצם אני אומר פה שטויות, נכון? אני רוצה להוכיח שה-A הזאת היא קבוצה לא ריקה. אז אני לא צריך לכתוב את השטות הזאת. אל תצלם את זה. מה הנחנו על A? בלכתחילה, במשפט. שהיה כתוב פה. שהיא מכילה את N, נכון? N היא קבוצה לא ריקה, והיא מוכלת בתוך A. A, N זה תת חבורה, אוקיי? אז יש, מוכרח להיות שם משהו, לפחות היחידה. אז זה אומר שגם A היא קבוצה לא ריקה. עכשיו אנחנו רוצים להוכיח את הסגירות בתוך A. אז ניקח A ו-B בתוך A. ואני רוצה להראות שגם המכפלה שלהם זה בתוך A. אז זה אומר ש-NA ו-NB נמצאים ב-A מעל N, נכון? זה בדיוק ההגדרה. וזה אומר ש-N, AB נמצא ב-A מעל N, נכון? מפני ש... כי A מעל N... היא תת חבורה. עכשיו פה צריך להיזהר. מה זאת אומרת ש-NAB שווה ל-AN? זאת אומרת, כלומר, NAB זה קוסט עם מייצג ב-A, נכון? אבל זה לא חייב להיות ה-A וה-B הזה. כלומר, קיים איזשהו A1 ב-A, כך שהקוסט NAB שווה לקוסט NA1. Okay. עכשיו, אני יכול לקחת את 1 כפול AB, זה אחד מהאיברים פה, נכון? אז זה שייך לקוסט הזה. זאת אומרת ש-AB, מה זאת אומרת להיות שייך לקוסט הזה? זה שווה למשהו ב-N כפול A1, נכון? עבור איזשהו N ב-N, נכון? עכשיו, זה נמצא ב-A, נכון? גם זה נמצא ב-A, נכון? זוכרים את ההנחה שלנו על N מוכל ב-A.
אז כל זה שייך ל-A. וזה מה שרצינו להוכיח, נכון? ש-AB נמצא ב-A. זה הסגירות. אנחנו צריכים עוד להוכיח שיחד עם כל איבר ב-A, גם ההופכי שלו נמצא שם. אני לא יודע שהיא חבורה. אני רוצה להוכיח שהיא חבורה. רגע, שאלה טובה. את אומרת ככה. N נמצא ב-A, N נמצא ב-N, נכון? את אומרת כאילו שאני משתמש במשפט שאני רוצה להוכיח. טוב, נעזוב את זה לרגע, נחשוב על זה בהפסקה, בסדר? נשאיר את זה. אני חושב שזה בסדר, אבל תכף לא רוצה פה לפני המצלמה לעשות הצגה בתוך הצגה. נסתכל על ההופכי. נניח ש-A נמצא ב-N, סליחה, A נמצא ב-A. יהיה לנו אותו סיפור פה. A נמצא ב-A, ואני רוצה להוכיח שגם A במינוס 1 נמצא ב-A. נכון? אז עכשיו אני יודע ש-AN נמצא ב-A מעל N, וזה גורר ש-A מינוס 1-N, יותר נכון, AN במינוס 1 גם כן נמצא ב-AN, כי זה תת חבורה. אבל זה שווה ל... שוב פעם, אני כותב את זה כאן ואת זה... איך לקחתי אותם? A פה, A פה, וזה שווה ל-NA במינוס 1. אז גם זה נמצא ב-A מעל N, נכון? מה זה אומר? זה אומר ש-NA במינוס 1 שווה לאיזשהו N כפול איזשהו A אחר, נכון? נגיד A2. זאת אומרת, קיים A2 ב-A כך שזה. זאת אומרת ש-A במינוס 1 הזה שווה לאיזשהו N כפול A2, נכון? עכשיו יש לנו אותה שאלה ששאלת קודם, נכון? אז עכשיו נעשה הפסקה. תודה.